זו לא הפעם הראשונה שאנחנו שומעים על התנהגות לא הולמת של ישראלים במטוסים ובמלונות בחול, אך הפעם קיבלנו לכך גם תיעוד שזכה לאלפי צפיות ברשת. אמש בטיסת ישראל לוורנה, נוסעים צעקו וגידפו את הדיילים, הנוסעת ומשפחתה שהופתעו מהתגובות התנצלו, אך בחברת התעופה שוקלים להגיש נגדן תלונה, על כך בכתבתה של אודליה דן, כחילה. יאללה, תוריד את הצורך מהר! תתגור השוקולד מהר! יחד יחד זבל! הסרטון הזה המחיש לנו היום בצורה הטובה ביותר מהו הישראלי המכוער. הילד שבאת עליה רוצה למכור את השוקולד. אני רוצה את השוקולד. אם אתם תצטרך להריבה, תרים לי את הכל, ותתחיל לראות קצת יותר הריבה, אז כנראה שלפעמים לעשות את זה. קבוצת הנוסעים הזו בטיסת ישראל לוורנה התנפלה על הדייל באיומים וכללות רק כי לא הסכים למכור להם שוקולד. נוסעים אחרים שהזדעזעו מהמראות תיעדו והפיצו. אתה עובד שאני שילמתי על הטיסה. אני לא עובד שלך, באמת שאני רוצה את השוקולד. הדייל המדובר הרגיש מאוים, אבל היה קצת פחות מופתע מאיתנו. מקרים כאלו אינם זרים לדיילים, ובכל זאת, אומר ניר, הוא נותר המום. כבר בתחילת הטיסה התחילו קבוצה של נוסעים לדבר בקולניות, השתמשו בגידופים, גרמו לאי נוחות די גדולה לשאר הנוסעים שהיו סביבם. החלטנו באותו רגע לסיים את מחירת המוצרים הפטורה ממכס, ולקחנו את העגלה קדימה על מנת להתייעץ עם צוות הדייסים מה הולכים לעשות. ברגע שאנחנו חלפנו על פניהם, בעצם התחילה סוגיית השוקולד המדוברת. ואכן, ניתן למצוא הסברים בדקות שקדמו לסרטון, גם הן מתפרסמות הערב, ומראות לנו מה קדם לסצנת השוקולד, לא שזה מסביר התנהגות מכוערת ואלימה. אין לי עוד צ'ייסר? אין לי עוד צ'ייסר? את מה? אין לי עוד צ'ייסר? עוד צ'ייסר, אני ואתה? יאללה, קדימה. רואים כללות, רואים התייחסות הרבה פעמים לדיילות, התייחסות שהיא לא נורמטיבית, התייחסות פוגענית. לצערנו הצוות רגיל לדברים האלה, מתורגל בדברים האלה. כאן היה לנו צוות ותיק, מנוסה. זאת הסיבה לדעתי שהאירוע הזה הסתיים רק בכללות ולא בתגרר. וקשה גם להתעלם מהביטויים הגזעניים שעולים מהסרטון. איזה סיבה אתה לא רוצה למכור לי? איזה סיבה אתה לא רוצה למכור לי? שוקולד! אני רוצה את השוקולד! אני רוצה את השוקולד! בואי, ערבייה! חברי הכנסת שלנו, גם הם נותרו היום המומים. זה היה מדהים. זה היה פשוט מזעזע. כמעט שלחתי לשוקולד בדואר, רק שתירגע, אבל... חבל שזה נראה ככה, חבל שאנחנו נראים כמו שאנחנו נראים בחול, והתמונות האלה הראו לי למה. כמי שעמדה בתור יושבת ראש השדולה למען נפגעי עבירה, אני יכולה לומר שזה בדיוק המקרים שזה יכול להידרדר למצב שבסוף זה נגמר ברצח, בפגיעות קשות, גופניות, אלימות חמורה, וזה מעיד על האלימות שהולכת וגועה בחברה הישראלית לצערי. פעם ראינו בטלוויזיה את מערכוני הפילוסים בארץ נהדרת. היה אפילו מערכון אחד בסצנה דומה להפליא. אתה לא יכול לעשן פה, אני מבקש ממך בשום פנים ואופן. אז למה בחרת לי? תחבא את זה תכף ומיד, קדימה. תחבא את זה תכף ומיד, קדימה. לקפות את זה. אז למה בחרת לי? תחבא את זה כבר. תקשיב, שימי, אל תעשה משהו. תחבא את זה כבר. שימי, אל תעשה משהו. תחבא את זה תכף ומיד, קדימה. שימי, עזוב, בוא נחשן בשירותים, בוא. לא כולם צחקו. היו מי שחשבו כי הם מוחצנים ומוגזמים. היום הבנו שהמציאות עולה על כל דמיון. אוף. אולי די לדחוף את רואה שאני ברגליים? בינתיים הספיקה הנוסעת המחכבת בתפקיד המרכזי והמפוקפק בסרטון להיחקר בבולגריה, להתנצל ולהסביר שהרוחות התלהטו. ספק אם הייתה מתנצלת, לולא הייתה מתפרסמת בתקשורת וברחבי האינטרנט, בסרטון הזה, סרטון שכבר זכה לשם סרטון השוקולד, רק שהטעם שנותר ממנו רחוק מלהיות מתוק.